בדיקת באמיה. אנחנו כבר רואים בבאמיה איך שהזחן התחיל לחדור מלמעלה, רואים את הזחן איך שהוא חדר לבפנים, החלק האחורי. זה באמיה מאוד קטנה, רואים את זה כנגד האצבע. כבר נפתח, נראה את הזחן בפנים. שימו לב את הגודל שלו אחרי שפתחתי את זה, הוא יותר גדול מהבאמיה. כאן נפרדתי אותה לגמרי.